בהצלחה דימה בכל אשר תעשה, יש לך פה צוות של אולסטאר תותחים שכל פעם שאתה צריך אנחנו רק בשבילך שם. קוקטייל אוף מדנס קרו רפרזנט פיסטרי. אני מישמיש ביבוי רפרזנט בת ים אלפנס קרו, בהצלחה לסטודיו בי סטריט של דימה, שהמון המון שנים את רק הצלחה, וחבר שלי יאריק ילמד שם, ניתן לו רספקט, נבוא לבקר. פיס. מזל טוב לבי סטריט על הסטודיו החדש. אני מכירה את יאריק, הוא ידיד טוב שלי, הוא אחלה מורה, ויהיה לכם ממש ממש כיף. יאר רספקט. ביגר מיני מיש. As I strut the sunny side of the street in my halter, heels so high, standing 6 inches taller.